אנחנו נמצאים כרגע בדירה במגדלי דה וינצ'י בתל אביב. זה פרויקט, הדרישה לפה הייתה 5 חדרים להפוך את זה ל3 חדרים. החלפנו את הפרקט, בחרנו פרקט פישבון מעץ, הוא נותן לנו את הבסיס ואת הרקע לכל הרהיטים הבהירים, השילוב של השחור והלבן. הלקוח רצה ליצור פה בירה קצת אירופאית, ולכן גם השתמשנו בפרופילים על הקירות, נותנים לנו איזושהי אלגנטיות על זמנית, ובעצם הם לא מעמיסים על הקירות, הם יוצרים איזשהו אופי מיוחד לחלל. השתמשנו פה, כמו שאתם רואים, יש פה את השולחנות זכוכית, שיש איזושהי תחושה של עברור כאן בחלל, אבל עדיין הן מייצרות איזשהו אופי מיוחד ועניין בחלל עם כל האקססוריז שנמצאים למטה. הבחירה של הבד לספות, בעצם בחרנו בד בהיר מאוד, לבן. בחרנו להשתמש בגוונים של העץ לבן ושחור, של הקונטרסט של הלבן והשחור, אבל עם הנגיעות של העץ שבעצם מקפיצות את זה. השתמשנו באותו בד של הספה גם לבד של הכיסאות. אפשר לראות כיסאות מאוד מינימליסטיים, שולחן מינימליסטי מעץ אלון שחור. יצרנו פה אווירה מאוד נעימה של השחור לבן עם השילוב של העץ, של הרצפת עץ של הפישבון. קיבלנו פה פינת אוכל מאוד מאוד מרווחת, מאוד מאוד אלגנטית, שהלקוחות מאוד נהנים ממנה היום.